ערב טוב, דליטים יקרים שלי. ערב טוב. כן, דבר ראשון, אני אתחיל עם ברכת המערכת, שגם הברכה האישית שלי. כן, גם אתכם אני מלווה כבר 18 שנה. נכון, שנה וחצי לא הייתי, אבל עדיין המשכתי. ראיתי איך כל אחד ואחת ממכם התבגר, התפתח וגדל. הדבר שהכי בלט לי אצלכם כשחזרתי מחול לאחר שנה וחצי, היה עד כמה התבגרתם ועד כמה התפתחו היכולות שלכם וההסתכלות שלכם על דברים. גם פיזית אתם הכי השתניתם לי. והיום אתם אחרי דרך ארוכה, 18 שנים, של למידה, צמיחה, התחנכות והתבגרות. עברתם דרך רצופה באתגרים מורכבים, ואנחנו בדרכנו ניסינו לתמוך, לדחוף קדימה ולכוון. הכל על מנת שתשכילו לבחור את הדרך הנכונה, הטובה והבטוחה ביותר עבורכם. היום, כשאתם ממש קרובים לשלב הבא, שירות הצבאי ושנת שירות, אני בטוחה שתיקחו עמכם את כל מה שרכשתם, את החוויות, את הבדיחות המשותפות, את הווי המקום, את הטעויות ואת ההצלחות. נכון, לפניכם עוד יש דרך ארוכה ותקופה לא פשוטה, אבל תמיד תשתדלו לראות את הצד, את החצי כוס המלאה, גם כשקשה. מאחלת לכם המון הצלחה בדרככם החדשה, מי לשנת שירות ומי לצה"ל. וכמו שאני אומרת כבר שנה שלישית ברצף, ותמיד תזכרו מאין באתם לפני שאתם הולכים. ניצן. הנריאטה סולד כתבה: אלוהים, תן לנו את הכוח לקבל את ילדינו כמו שהם. תן לנו את החוכמה להגיש להם את העזרה שהם זקוקים לה, ולא זו שאנו רוצים להגיש. תן לנו את החוכמה לחנך אותם ולעצב דמותם, מבלי לגזול עצמאותם, עצמיותם ואישיותם. תן לנו את הצניעות להבין שלא הכל אנו יודעים טוב מהם, ושיש דרכים שונות לעשות אותו דבר, ולא תמיד הדרך שלנו יהיה יותר נכונה. תן לנו את האומץ לעמוד על שלנו בעקשנות, ובאותו זמן לשמור תמיד על כבוד האדם. אזור לנו לעשות אותם מאושרים. ילדים אהובים שלנו, השבוע באורך פלא עברתם את הסיום הכי נכון, מגבש ואמיתי ל-12 שנות לימוד שזה עתה סיימתם. שעות ממושכות של יחד, עם ויכוחים, סיכומים וגם שינויים, מחשבות משותפות, צחוקים, זיכרונות ורגשות. וכל הטוב שספגתם ממערכת העוטף בחום 18 שנים, קיבוץ אפיקים בכלל ומערכת החינוך בפרט. אנחנו ההורים שותפים מלאים בדרך, מתבוננים מהצד, בילדות, נערות והתבגרות. בשנים שחולפות איתנו יחד, עם תובנות, ניסיונות, למידת לקח, כישלונות והמון הצלחות. יכולים היום יחד איתכם להתרווח, לנשום עמוקות ולומר בסיפוק, הצלחנו. אין ספק שכל אחד ואחת מכם בחר את הדרך שהכי מתאימה עבורו להגיע עד כה, ובוודאי להמשיך הלאה. כל מי שיוצא לשנת שירות, מכינה, שירות לאומי, התנדבות ושירות משמעותי בצה"ל, מביא איתו צרור כלים ששייך רק לו, ורק עם הכלים הללו שטבועים עמוק באישיות שלו, באורך חייו, בחינוך מבית ובחברה העוטפת, תצלח דרכו בהמשך. אנו מאחלים לכם המשך מוצלח, נעים וכמה שניתן קל אך מאתגר. שתדעו לצמוח מכל טעות וללמוד מכל כישלון. תשכילו להקיף את עצמכם באנשים נכונים שידעו לתמוך, להקשיב ולכוון נכון. קיבוץ אפיקים, הנוף הכי מוכר, כולל החום, המדרכות והתושבים, יהיו ותמיד יישארו בית פתוח עבורכם. אנו גאים בכם על העבודה היפה וההירתמות להפקת הערב הזה. מודים מכל הלב לשותפים הכי צמודים, דור, ניצן ועדי, ומאחלים הצלחה והנאה מכל ההורים. ערב טוב, דור מדריך פרוור.
כתבתי משהו חד, מהיר וקטלני. דליטים ודליטיות, פרוורניקים ופרוורניקיות. החוכמה היא למצוא את האיזון בין הדרישות של המקום החדש אשר תגיעו אליו, בין אם שנת שירות או צבא, לבין מה שאתם מביאים איתכם כאנשים. שימו חיוך על הפנים, לכו אחרי המצפן החלומי והמוסרי שלכם, בדגש על שלכם, ואל תשכחו שלכל מקום שאליו תלכו, אתם שגרירים של קיבוץ, אפיקים הו! אוהב כל אחד ואחת מכם. תודה רבה לאפי מילק, שכמו כל שנה תורמים לנו תיקים, אנחנו מודים להם מאוד, ועכשיו אנחנו נקרא אחד אחד. נדב פרידמן. בפנים יש גם סל כביסה. שקדי. מעיין. סיגליטוש. סיגלית פלוץ'. פלוץ'. זה מסובך. שי בקיש לוי. נועם שפיר עליו. אופיר כהן. תום פלס. אפשר אחר כך ביניכם להחליף תיקים. עמרי רובינצ'יק. מפה עוז, עוז קול. עמית פודולסקי. ועמית גנקין. חסרה לנו אחת, לילך ברקוביץ'. זה כל הכיתה. אז כל הכבוד לכיתה, תורידו כיסאות, ואני עכשיו רוצה את המצגת של ההורים, בינתיים. החבר'ה ילכו להתלבש. רגע, סליחה, אתם תלכו, עמית, אולי שרק עמית תהיה פה, אתם תלכו להתארגן, עמית. אתם לא רואים את המצגת, תראו אחר. אז איך נפרדים מבית? זו שאלה קשה שיש לחשוב עליה לא מעט. כשהבית איתך עמוק בלב, גם כשאתה נפרד ממנו, אתה לא באמת עוזב. הבית מלווה אותך לכל החיים, וזו הרגשה שלנו לגבי עצמנו. נולדנו, גדלנו והתחנכנו בבית שלנו, אפיקים. החל מימי הינקות בפעוטונים ובגנים של הקיבוץ, הילדות הנוסטלגית במרכזונים ובפעילויות בחגים. אלה הימים הסוערים בפרוור שבהם למדנו על עצמנו ועל חברינו. כל מה שחווינו במהלך השנים, הם שיוצרים את הבית שלנו. זה לא משנה לאן נלך, שנת שירות, מכינה או צבא. נדע את הדרך חזרה לקיבוץ ולחדר אוכל. ובנימה זו אנחנו רוצים להגיד תודה לכל המדריכים ואנשי החינוך שליוו אותנו לאורך כל השנים הללו. תודה לדור שהיה איתנו במהלך כל השנה והיה למדריך וגם לחבר טוב. תודה לדור שדאג לנו לכל בקשה מאיתנו ואפילו בלקיחת חלק בהצגה. וכמובן תודה ענקית לניצן שפירה, האישה שיודעת מתי לצאת מילה טובה ומתי להשליט טובה. ‫אתנו את כיתה א' ועד היום.
תודה רבה, ובלעדיכם זה לא היה קורה. והכי חשוב להורים שלנו שתומכים בכל צעד ושעל, ובזכותכם אנחנו כאן. אין מילים לתאר את התודה שלנו. אנחנו נעשה עכשיו את התודות שאחר כך שיסתיים לא נושיב אתכם. אז תודה למיכל גרוס על הוידאו, לסגי בן יצחק על ציום הסטילס, לצליל העמק על הגברה ותאורה, לאוסנת בזמן על העולם, לעדי שטיין הירשפלד על הבימוי, ולהורים על אהבה, ולניצן ודור על שם היו איתה. את עדי אני רוצה פה. איפה עדי? צאי, עמית, ולעדי. השאר נחלק לכם אחר כך. הם מנסים לסמוך עליי, זה לא...
שירצו או מה שירצה, צד מרצה או צד מרוצה. כן, כל הזמן אומרים לי לך תדע, אני בוחר לברר מהלא נודע. יגידו חד, שתיים, שלוש, הנה זה בא, קודם גן יסודי ואז תיכון צבא. אתה תראה את העולם ואז תמצא תשובה, אולי גם אהבה, תחליף עוד עבודה. ואם הכל כבר נקבע לי אז מה אקבע, תנו לי לגלות לבד, תעשו טובה. שיקרא לימים קיבוץ אפיקים. הקיבוץ יהיה מוכר כמפעל חיים של ספורט, אומנות, מסחר ותרבות. תהיה פה קבוצת כדורגל בליגה בינלאומית, קבוצת כדור מים אשר תשתתף במכבייה, קבוצת ריצה רב-גילאית אשר תנצח שנה אחר שנה. תוקם כאן במת מופעים ליד אולם מקורה, בו יופיעו מיטב אומנינו אשר יהיו מוכרים בארץ ובעולם. זמרים, להקת גברים ומקהלות. בתחום המחול תוקם להקת צעירות שתופיע מסביב לעולם ולהקת מבוגרות שתייצג לפחות במדינה אחת באירופה. בתחום הפלסטי, ציירים, פסלים ועבודות בספס. תוקם כאן כלבייה ויערכו קייטנות לכל ילדי המדינה. שמנו ילך לפנינו. בתחום התעשייה יוקמו מפעלים בעלי שם בינלאומי אשר ימציאו המצאות חדשניות שלא נראו בעולם לפני כן. כל אלה פרי המחשבה הגאונית של חברי הקיבוץ. תעשיית בולי עץ, כלי רכב חשמליים וייצור רפתות ממוחשבות. מי ייתן ונדע להשתמש בחוכמה בידע שנפל בחלקנו על מנת לחיות ברווחה כלכלית למשך שנים רבות. בכבוד רב, שורה שפירה. צבי, הנח את אבן הפינה. להמנון של קוריאה, קהל מתבקש לעמוד. הופה, גנגנם סטייל. גנגנם סטייל. Yeah, 너는 선어해 낮에는 너
לאחר השכלול המדהים שלי, שהביא את הקוריאן להתעניין באף מין כדי לקלוט אותו, הגיע הרגע המיוחל. עכשיו, כל מה שנותר זאת לחיצת היד הייצוגית שתחתום את העסקה. סעודדי לדנאו נחתמה, הסכום המלא של 22 מיליון דולר יעבור. כן, כן, יעבור, סגור, בלי החזרות. יס, יס, לא החזרות, לארבעת הרשומים, בתופס הבעלות. כן, כן, הרשומים, הבעלות, קיבוץ הפיקים התכונים החדשים, מירת גן יבד. יס, יס, כי במיוחד, בפור אונר. כן, פור אונר, כבוד, ריספקט, ורי ביג אונר. לא, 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 לא אונר, ריספקט, אונר, לייק, פור, וואן, טו, טרי, פור, אונר. אונרס, בעלים, פור, ארבעה? ניבסקי סן, you know learn English in the military? I was in the most powerful יחידה in צה"ל. Of course I know English. But I really learned from the מתנדבות before. Like, Jesus. Come to my room, I show you big חדה, you know. What? Read a little letter, ניבסקי. Come, come, show, come. What is this? I can't read nothing. Oh, no, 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 Niski. Try like this. Oh, wonderful. Here, I can see. Kibbutz Afikim. Ah. But only four people from the kibbutz, oh! What for? For real? Oh, Niski-san. Now it's all clear like my noodles walk after dinner. Long time ago in Kibbutz Afikim, four חברים that are not so much חברים. Did to all of the kibbutz, Hiroshima, Nagasaki, boom! I'm in shock. Okay, thank you very much, my dear friend. I have to check it out. Now we say goodbye in a traditional way, Niski. No, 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 what are you doing, Niski? We do this only when the deal is closed. Oh, Niski-san, such a clever guy, but such a mugbal chavratit. על מה הוא מדבר? אף מקלו של קיבוץ אפיקים? אני צריך להרים שנייה טלפון. הלו, אורית, מדבר ליף פינסקי. קשרתי בשביל לבדוק עם תופס הבעלות שאף מקצריך. המקורי, המקורי. לא? טוב, אני אתקשר לרונן. הלו, רוני? אין צורך לצעוק, אני שומע. תגיד, תופס הבעלות שאף מקצריך? לא? בטוח? טוב, טוב. יש אחד שתדע על מה אני מדבר. שלום, הגעתם לארכיון אפיקים, ייעוץ בנושאי זיכיון, שיכונים למיניהם, הדפסת תמונות בלוחות שנה וערבי שירה בציבור. כאן, מאיה, איך אפשר לעזור? היי, מאיה, מדבר ליף פינסקי. התקשרתי כי ידעתי שאת היחידה שתוכלי לעזור לי. בטח, בטח, ניבסקי, יקירי, מה אוכל לעשות בשבילך? חיפשתי תופס הבעלות שאף בכל מקום, ואני לא מצליח למצוא אותו. תן לי לנחש, אתה רוצה שאני אחפש בשבילך בארכיון, אני צודקת? כן, בדיוק באתי להגיד את זה. אוקיי, אז רגע, אני מחפשת. אולי במדור כלכלה? לא, זה לא במדור כלכלה. לדעתי במדור חקלאות. וואו, ממש מוזר, זה לא פה. אולי במדור עיסוקי חברים בדגש על משפחת פלס בין השנים 1970 ל-1980? אוי, איזה קטע, זה פה. יופי, יופי, מצוין. עכשיו תקריא לי, שמי רשומה הבעלות. רשומים כאן ארבעה מוטבים, ולא נראה שזה שונה ב-50 שנה האחרונות. טוב, נאלץ לספק להם את הבשורה. בטח שכחו מכך כבר. מה אמרת שהשמות? הנה, אז ככה. הלו, אשרת? כן, כן. היי, כן. כן, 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 שלומך, עמנואל. שלומך, עמוץ. מה, לאמא שלך? כן, כן, לינה.
נו, משה, אני צריך לפתוח את החדר אוכל, מה הולך? כן, גם משקים לי באופן ההקלטות. יש לי הקלטה עם סטטיק. או, גולה! חדלת. הלו, אמנוני. זה בשבילי, תגיד, מהכוכב הבא לאירוויזיון. לא, לא, זה בשבילי. מה איתך, טירון? אז תעביר את החצאיות דרומה. תוך עשר קטנות גם גפורים הגיעו לתינוך מסכם. כן, כן, תפסיק להיות כזה רכיחה. יהיה בסדר. יאללה כוכבי, רוץ סוף. חתיכת סיסי, מי נתן לו להיות רמטכ"ל? תאמין לי, טיבי, אני צריך מישהו כמוך בחדר אוכל. אי אפשר לתת לפירס לעשות את הכל. מי זאת, אפרתי? זו אשרת מהאפימיל. אתם בטח שואלים את עצמכם למה כינסנו כאן את כולכם. יש לי חדשות רעות וחדשות טובות. החדשות הטובות הן שאפימיל עשו אקזיט של 22 מיליון. כבר הייתי יותר בפשיטותיי עם מחלקות העוז. יש לי נכד שקוראים לעוז, אתה יודע? דינה, אם לי היה כל כך הרבה כסף... החדשות הרעות הן שאתם רשומים על מסמך הבעלות של סחרון וכל הכסף עבר אליכם. כל הממון. רימון? רגע, אלוהים שלי! לא, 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 חלאס. מה זה אומר בעצם? שלכל אחד מכם יש 20 מיליון שקל בבנק. לכל אחד? כן, כן, חוץ מלדינה, כי את החשבון של האמנון מנהל. אה, לא היית חשבון בשוויץ, אושרתי? הלו, אמנוני! אז בקיצור, מה שאני אומר לכם זה שמחרתם את אפי ואנחנו מצפים מכם להתנהג באחריות ובבגרות. היינו מבקשים מכולכם פשוט להחזיר את כל הכסף לקיבוץ, אבל הוא חוזר רשום שהכסף הוא רק שלכם. אז כל מה שאני יכולה לבקש מכם זה להוציא הכל לטובת הקיבוץ. ובחוכמה. מובן? מובן. פנטסטי. בכל פעם שאני נכנס לבית קפה מה שאני רוצה זה להפסיק לשמוע את השריקות שעולות מהחזה זה לא הרבה מה שאני רוצה לא זה לא הרבה מה שאני רוצה לא זה לא הרבה מה שאני רוצה לא זה לא הרבה בבוקר ולחשוב על משהו יפה מה שאני רוצה זה חיים נורמליים כמו כולם או מה שזה לא יהיה זה לא הרבה מה שאני רוצה לא זה לא הרבה מה שאני רוצה לא זה לא הרבה מה שאני רוצה לא זה לא הרבה
וואי, ותרמנו, טיבי. גם תרמנו. המוצי, גם עזרנו, אל תשכח. אך, בטח כולם מוכירים לנו תודה עכשיו. המוצי, אל תשכח שעזרנו גם. רפת מניה! רפת מניה! רפת מניה! מכרתם את הפרות ולא ראינו חלב, גם אנחנו רוצים לראות כסף. אני בדיוק בלי ארנק, אבל... בחורים, התגודדו סביבי. רפת מניה! רפת מניה! אוקיי, אנחנו צריכים להבין מה החברים הפשוטים רוצים שנעשה עם הכסף. האלבום בכורה שני, זה ברור. לא, לא, המוצי, הם רוצים שנפתח מחדש את ההסעדה. הלו, אולי מה שהם רוצים, שנביט במערך התקציב, ועם הכסף שיש לנו נוכל סוף סוף לעזור לקביעת התקציב החדש ולהגיע להסכמה כוללת של כל המעורבים בריב. הדבר יבטיח שקט אצל אנשים רבים, הלו! לא, זה רעיון מעצבן. יש לי נכד שקוראים לו בנג'ו. אנחנו גנבנו את זה, אני לא גנבנו, אני לא גנבנו. מה זה גנבנו? גנבנו לקהילה? שרציתם שוקו, מיות ודה, קיבלתם קרלוג לרכב חברה. עברנו שמירה בבריכה, והיא גם ביום גם בלילה פתוחה. קנו לכל זוג אופניים במשק. מצלמות, אזעקה, ביטחנו כל סככה. יש אייטם בגלובל. הבאנו כיפה למולבן בפורית. ביום העצמאות קלים וזקוקים. הבאנו כיפה את פרזל ועוד פיצוצים. חוסר אמר, עשיתם כוחיים. אני אמר, אמרנו. לא עשינו תודה בעלות, אנחנו נשאר את הכל. טוב, אולי נשאל אותה. חברים טירונים, איכותיים, מה אתם חושבים שעלינו לעשות עם הכסף? אולי נשאיר בסטארט-אפים וחידושים בקיבוץ? אולי סוף סוף תעזבו לבעיית התקציב? זיו, אין לי מייחד כזה. לא, לא, הרעיון הראשון טוב. בואו נעשה את זה. אוקיי, תוכנית פעולה. כולנו כאן אנשים עסוקים. כן? אהוד, אני יודע שאתם מגייסים אנשים חדשים למפלגת העבודה. לא, כמו שאמרתי לגנץ, אני לא אהיה מספר שתיים של אף אחד. כן, כמו שאמרתי לגנץ, ברור שאני אצביע לכם. איש צבא תמיד יתמוך באיש צבא. רגע! נו, לא שאלת אותו איך הוא אוהב את הג'ינגל החדש שעשיתי למפלגה. תודה. אז טיפול שקירי, במי אתה תבחר? אני בוחר קודם כל באפיקי, כמובן. בעידן? דרומו שלי? לא, לא בעידן, לא בעידן. מה שאנחנו צריכים זה לגייס צעירים מאפיקים שהם יבצעו את ההחלטה באיזה פרויקט אנחנו הולכים להשקיע. אני מסכים. לשלב יותר מדור אחד, זה טוב כשנתקעים, כמו מה שאני הולך לעשות עם איזי. כן, כן, להוסיף כמה תבלינים שונים לכל מנה. אני מציעה לקרוא למספר נשות מפתח ואפיקים. הרי ידוע שנשים הן אלה שמצליחות להזיז הרים בסוף. וגם, חסר לנו כמה תפקידים נשיים מההצגה, ככה שזה מס, הלו, טיבי. גדול, דינה. הלו, דינה. רגע, אני דינה. אז מי נשות המפתח של קיבוץ אפיקים שהן גם שורשיות וגם שאם יצביעו עליהן, הן יעברו קלפי? כבר עשיתי, איך קוראים לזה? קבוצה חדשה, קראתי לה נקראות לדגל, כי זה חמור של כדורגל, ואוזיק שלי, כפי שאתה יודע, שחקן בליגה בין קיבוצית אוזיק שלי. Thank you.
ולבחור את הסטארט-אפ הבא. ענבל בן יצחק, אנדריה פוטל ואורית נרדומוביץ. משוחררות. שנחליט מה תהיה ההשקעה הבאה של אפיקים. ואני לא מביאה למה עכשיו, בתחילת חודש, אני צריכה להוציא את קוד הפיות בתוך 10 ימים. ירצו לכל! אני נשלחתי מהדירקטוריו החיצוני על מנת לפקח על כל ההחלטות שאתם עושות פה. קוראים לי פרנשואה ג'יווי קורסו השלישי. אני לא מבינה למה כל פעם צריך מישהו מבחוץ. מה הבא בהחלטות הגרועות כלכלית שאנחנו עושים פה לבד? אורית, תני לו צ'אנס להוכיח שהוא חסר תועלת, ואז נדיח אותו. זה לא יקרה, סליחה. אוח, חמוד, אתה הראשון ולא האחרון. טוב, בנות, בוא נכניס את הסטארט-אפ הבא. יוז אחד. נו כבר, נו יויו. נו יאללה, בדולה, תקתק, יש לי את ישיבת ועדת תכנון היום. רק רגע, אני מחכה ליויו. יויו, איזה מין שם מסקרן. בטח מחכה שם בחורה כזו פטית וחלקה ומתוקה. בדולה, הכל בסדר? מבחינה סטטיסטית אתה נראה קצת חיוור. כן, אני מנסה לקדם סטארט-אפ. זה סוג של הקדמה, כבר תבינו. נו יויו! שנייה רגע, בדולה, שנייה. כן, אתה, כן. כן, כן, מחר בעזרת השם הוא מפנה את העלים עד המפגיעים, כן. למה מחר? נמצא לי שם רק 5 עלים. רק 5. שנייה, אני. בדולה, תעיף את הפאה הזאת. כן, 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 חבל. אני אגיע, אני אגיע. לא עוד שעה, מחר נמצא. יאללה, ביי, סליחה, ביי. אז ככה, תדמיינו לכם. שמן עמוק. עמוק. רותח. אני חותך את הבצל דק דק דק. מוסיף אותו לבלילה עם כדורי חומוס חולים. שולח אותם השמן העמוק. עמוק. ואני מגיש את זה לצד פיתה עסיסית עם סלטים. וים של טחינה. אז הוא מנה פלאפל. זה פלאפל מוי סקסי. אצלנו אומרים טרי סקסי. ואיך אמרת קוראים אותך? בדולה? יודו בן חמוד. בן חמוד. חמוד. חמוד, תתרחק אחורה ומהר, תפוס חזק. כן, מה זה פה? סליחה, בדולה, אבל לפי מיטב זיכרונית, עסקתי כבר בחישובי השכר האלה, וניסית להחליף את הפלאפל בקיבוץ בשווארמה. כן, אבל הפעם זה יעבוד טיל. כי במקום שאני אשנה את הפלאפל הכתום לבדוליה, זה יהפוך מהפלאפל הכתום, פלאפל הוורוד. וואוד, אז מה סטארט-אפ בזה? תסתכלו על הדגלים שתולים בעמק. אנחנו נקראת התרחבות התא הגאה בעמק ארדן. זה יהיה מוקד עלייה לרגל. ומה אתה קשור לקהילה הגאה? לא קשור, אבל חיפשנו גימיקים, נכון? זה אחלה גימיק. אבל אתה לא נראה כמו מישהו מהקהילה. איזה קהילה זו? קבלו. יו יו. יד, בדול, אני אומר, זה לא הולך לעבוד לנו כל העת כזה, לא? Thank you.
להתקשר. הרב יואש הכשיר. אני הכשרתי, אני. זה יפה, אבל אנחנו צריכות להתייעץ בעניין. נכון, צריך להתנהג במקצועיות ואסור לעבוד רגשות. עזוב אותך, עזוב. עזוב, עזוב, יואו, אני לא מבין יותר. אני לא רואה את זה יותר טוב מזה. תפתחו עד שאני אגיד לכם. יעצור. אם אפשר, שגם הקהל יעצור את העיניים. זה נשמע מבטיח. נשמע הכל מהפנים. אני כבר מסוקרנת. חכו עוד רגע. וואו, שי, איזה יופי! מה זה? זה עדיין בעבודה, אבל זה אמור להיראות ככה. אני לא מבינה החידוש בזה, זה התותח שבנית ליום העצמאות. וזה גם לא ממש היה שוס. אפשר לפקוח עיניים? כן, אפשר. תחשבו קצת, מה הבעיה הכי גדולה שיש באפיקים? שיוך דירות. סגירת המחלבה? המדרכות הצלות שאי אפשר לעבוד שם עם הקלאבקה? אין מתנדבות! לא, החום הגדול. אבל מי שלא תהיה? לא חשבתי על זה ככה, ואתה צודק. פרנסואז שווי כמסוע שלישי. איך? קרני שווי. מי? מה? מה? כמו? קרסה? מישהו קרא לי? קרסה! קדימה, בוא נשמע את הרעיון. זה משהו מבחינה סטטיסטית, אני לא רואה לזה מתחרן. וזה גם לא עושה פלאפל. אז ככה, הרעיון שלי הוא לשדרג את תותח בקבוקי המים שלי לכיפת ברזל. כיפת ברזל? יש פה טילים! אבל שי, בשנת 2006, היחידים שנכנסו למקלטים הם כיתות י"ב, והסיבה לזה שמנקים אותם בשביל לממן את ההצגה הזאת ואת ההצגה, את העולם הזה. לא, לא כיפת ברזל נגד טילים. כיפת ברזל נגד החום. וואו. תן לי להבין, אתה אומר שאתה יכול לייצר כיפת ברזל מעל כל אפיקים נגד החום? זה גאוני. ואיך אתה הולך לעשות את זה? כמו שאמרתי, זה עדיין בעבודה, אבל הרעיון הוא שיהיו תותחים שיראו בקבוקי מים כל פעם שתהיה מולקולת חום באוויר. בום! בקבוק מים נורא. ומשהו בסגנון הזה. זה הסערה של פיצוץ. בו בסגנון שהתותחים בבריכות דגים? אני מניח שכן, אבל זה יפרק את החום. זה גם יפרק את השנץ. עד השנץ, שי. מי שהתגיש את השנץ? הדבר השני, הכי חשוב באפיקים כמובן. מה הראשון? פורים בלי פרוורניקים. צודקות. אני אשפצר את העניין ואני אחזור אליכם. אליכם. אליכם? וכבר? מה? די. כל דיבורים על שני הצסותי, מה זה עייפה? כן, וגם ארבע, וגלית לא אוהבת שמאחרים לקחת את הילדים מהגן. וואי, יודית, את צודקת, את רוצה אני אקח אותך עם הקלאבקה? לא, אני על אופניים, תודה. רגע, רגע, צורי קול. מה, לאן אתם הולכות? יוצאות להפסקה נקרא לזה. מבחינה סטטיסטית, קודם חם ונוח שנץ לפחות 367 ימים בשנה. להפסקה? שלום. שלום. סליחה שלא הקדמתי, פשוט אנחנו אחרי הופעה והבנות מתארגנות. מי את? לא יכול להיות שאתה לא מכיר אותי, אני הופעתי עם הבנות כבר בחצי עולם. אוקיי, מה הרעיון שבאת להציע לנו? אז תראה, וגם תשתתף. אוקיי. הופה, נספר לך קצת בינתיים. ספרי. זה להקה, ואנחנו רוקדות. אהה. הופה. ויהיה ריקוד? יהיה ריקוד. ועכשיו אנחנו נעשה ריקוד? נכון, ואני אראה לך איפה את עומדת. אוקיי. אז? הופה. אוקיי. אני מוכנה, ואיתך? מוכנה, מוכנה. רגע, ל... פה, זהו. להאמר, אני יושב. עכשיו מחכים. עכשיו לעמוד ונחכים? אין בעיה, אני כבר רגיל מהפקקים בפרום. אני לקחתי בקבוק. או, מיקרופון של הפקבוק, באמת. נעשה ככה, אפשר קישוטים על החליפה? לא, אסור? לא, לא. מראה לנו ידיים, שלע עבור ולחם משתכר. אי אפשר לקרוא
ונעיף את הגליצה בה. ואת המתלטות גם נחזיר! גם את המתלטות. נחתום את העסקה.